אז כשנולדת בת אומרים מזל טוב. אתם הייתם אשכנזים. אצל אשכנזים הבנים זה כמו בנות. הגמרא אומרת שבן זה סימן, אבל בת צריכה מזל. הבן סימן טוב, לא את השירי, שלום וחילנו, מה אומרים שם? לא אומרים במזל טוב, בסימן טוב אומרים. ראית? יופי. עכשיו הרתבה על המשלום. הבן הוא יום טוב, בן על השבילי. מה פירוש על השבילי? זה אחד שאל אותי, מה הוא גרוזיני? הוא לא גרוזיני, הוא היה ספרדי, בספרד. הוא היה הרתבה תלמיד רמב"ן עליו השלום. וגם הרשב"א. רמב"ן, רשב"א, והיה חבר של כמה גדולי ישראל. הוא היה גדול מאוד בדורו, או בחייהם של הרשב"א והרמב"ן. פנו אליו חכמי ספרד, שאלו אותו שאלות, ויש תשובות ממנו. בחייהם הוא מזכיר אותם. אז מאיפה זה על השבילי? הוא עיר סביליה. שבספרד, סיביליה קראו לה שביליה, היו כותבים שביליה. אז הוא היה חותם, יום טוב בין אלשבילי, בין העיר אל השבילה, סיביליה. זהו, זה הרתבה, זה כל נפטרה החידה עכשיו. עכשיו הרתבה עליו השלום, זכותו תגן עלינו, שהוא דיבר על הימים ההם שהם לא טובים. עכשיו הוא אמר, במסכת תענית שם, בדף כ"ט, הוא כותב, תדע שהימים שאחרי תשעה באב הם ימים גדולים מאוד וחשובים. ואמר, הוא מביא את המאמר, אמר רבן שמעון בגמליאל, והיו ימים טובים לישראל כט"ו באב, ביום הכיפורים, שבהם בנות ישראל יוצאות וחולות בקרמים ואומרות בחור סנה עיניך, אל תסתכל ביופי, תן עיניך במשפחה. וזה היה יום של שידוכים היו עושים. אז היה יום שמח, אבל הגמרא מביאה שם עוד חמישה טעמים מה היה ביום הזה. יום הזה החמה, השמש כבר, הכוח שלה נגמר. ותשש כוחה של חמה. מה יש עוד? היו לוקחים עצים, מוליכים אותם לבית המקדש. מניחים עצים בדיר העצים, היה בבית המקדש, מחסן מיוחד, ששם מניחים עצים, שאותם בודקים שלא יהיו מטולאים, ולא יהיה בהם גם עיגולים. אתה יודע מה זה עיגולים בעצים? טבעות בפנים, בתוך העץ, יש לפעמים עיגולים עיגולים. זה פסול. צריך שיהיה עץ חלק. ואנוכי איש חלק. אז עצים חלקים. למה לא באת איתי בזמן? תבוא איתי. אז הבנת? לא, זה ככה, זה טבע, אין דבר. מחול לך. אז הבנת, אז העצים צריכים להיות חלקים. וגם, אז אותו יום נפסק הביטול תורה. לא כמו אלה, הבני ברקים באו והמציאו לנו כעת ללכת לכל מיני מקומות, טיולים, ולכל מיני, לים, הולכים לצלות בים את הגוף, כאילו כמו איזה דג בר מינן, שורף את עצמו, לא יודע, שורף עורו בידו, ברוך אתה אדוני. אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אז אדרבה, היו אלה שהיו עובדים בעצים, עכשיו היו חוזרים ללמוד תורה. אז לכן עשו אותו יום שמחה, זה אחד הטעמים. ועוד טעם, הרי ידוע, שנה, כל שנה, אמר להם במדבר הזה, יתמו פגריהם, ושם יתמו. יפלו בגריהם ושם איתם. מה היו עושים ישראל? מאותה שנה שהם התלוננו על ארץ ישראל, כל שנה ביום שמיני לאב היו חופרים כולם. 600,000 קברים היו חופרים. תאר לך מה היה. והיו שוכבים באדמה.
והיו ישנים עד הבוקר. מי יודע אם היו ישנים? בבוקר של יום תשעה באב, צועק בת קול, בדנו החיים מן המתים. מיד קמים, אלה שקמו, נפשם לשלל. אלה שנשארו, קברו אותם. ככה היה במדבר. אז זה היה הסדר. אותה שנה, האחרונה, שנת ה-40, עשו אותו דבר. וראו שכולם קמו. אמרו כנראה, אולי היה טעות בלבנה. ספרו גם למחורת. אמרו גם למחורת. וגם למחורת. עד שהגיע ליל תו, שאז ראו לבנה במילואה, עשו יום שמחה וריקודים. מעניין איזה שירים שרו. צריך לחפש את ההקלטות. ושרו שירים ושמו שמחה גדולה, וכן זה נעשה יום שמחה גדול לישראל. הגמרא מביאה עוד כמה וכמה טעמים שהיה ביום הזה. עכשיו הרדב"א כותב שאם כן, היום הזה הוא יום גדול מאוד, הוא יום שמחה. אז לא רק היום, הוא אומר כל השבוע הזה, הימים האלה של אחרי תשעה באב, הם ימי שמחה, אחרי שעברנו את כל הימים הקשים של בין המצרים, ואז התפילות שלנו עולות למעלה, והן דומות ליום הכיפורים. ככה הוא כותב. מה ביום הכיפורים? אומר, ביום הכיפורים אנחנו נתהרים ומזדקחים ונעשים טהורים וקדושים ומתחברים עם הקדוש ברוך הוא. ביום ט"ו באב גם הגוף נטהר. למה? לכן קנו מתי מדבר ואז חזרו אל מקומם והכל בא על מקומו בשלום. כותב עוד הרדב"א, ומכאן נהגו בני זה, נהגו לעשות הימים האלה ימי שמחה ולעשות סעודה בשבת שאחרי תשעה באב. לא משנה מתי זה יוצא, השנה זה יוצא בדיוק שבת, ט"ו באב, אבל הם היו עושים תמיד שבת נחמו, כותב הרדב"ן, תקנו לנו לעשות סעודה באותה שבת. עכשיו ודאי, הרי כל שבת עושים סעודה. אלא ודאי, שבת זו סעודה מיוחדת. שמעת? אז אתה צריך לקנות ראש של עגל. פאצ'ה, קוראים לזה בערבית. זה רגל של פרה גם. תמלא אותה כל מיני עניינים משובחים, ותאכל בשבת ותשמח שמחה גדולה. למה? צריך לעשות סעודה גדולה, וגם תשתה שיכר ויין, תשמח תחת זה שהיה לנו צער בימים האלה, וגם אומר תכוון שקנו מתי מדבר למות, וברוך השם אנחנו חיים וזכינו. אמנם היה לנו צער של תשעה באב, ועל ידי הדמעות הקדוש ברוך הוא מכפר לנו עוונות, כמו שכתב רבנו הארי, כל דמעה ודמעה שאדם בוכה בתשעה באב, אז הקדוש ברוך הוא מכפר לו, תקן את גם הברית בעיקר, מזרז לנו את הגאולה, ואז שהגאולה באה, זו לא גאולה כללית, גאולה פרטית וכללית, כל העניינים מסתדרים. איך כתב הרב עליו השלום, תפתח ספר של רבי אליהו הכהן מאיזמיר, זכותו תגן עלינו, ספר שבט מוסר, כותב ביום שיבוא משיח, כל האילנות ייתנו פירות, ואפילו אילני סרק, יש לך בבית ברוש ועצר, ברוש תדהר, אקליפטוס, יש לך בשכונה, אז איזה שכונה אתם גרים? תראו אצלנו, יש אקליפטוס, יש כל מיני עצים, ייתנו פירות. איזה עם שאל אותי? יבוא המשיח, אז ייתנו פירות. פירות משובחים. נראה עליהם שהחיינו ונשמח, ולא רק זה, כל האנשים יהיו בריאים.
כל המחלות יסורו, כל העברים יראו, הפסחים ילכו, הגדמים יצמח להם ידיים חדשות, ידיים אמיתיות מהקדוש ברוך הוא. וכיצור, הכל יסתדר, העקרות ייפקדו, המתים יקומו, יחיו. אם כן, כל הבריאה כולה תתחדש ותהיה חדשה ושמחה גדולה. לכן אנחנו עושים, הוא כותב, לעשות שמחה גדולה בשבת זו, עושים סעודה. אם כן, צריך להתכונן, שמעת אתה? תקנה לך לשבת כל מיני מעדדים, דברים יפים. ומה? גם אני לא ידעתי, אז הנה אני יודע. אז עוד יום, עד שיהיו שערות לבנות, ככה אז לומדים, מה נעשה? בקיצור, אז כותב הרטב"א, מכאן נהגו לעשות סעודה בשבת זו, גם אם לא חל בט"ו באב. כל שכן, הוא כותב על אותה שנה שהיא כן חלה בתשעה באב, ביום שבת, סליחה, אז עושים בה סעודה גדולה. לא, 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 בתוך הסעודה, עושה סעודה גדולה. מה זה? עושה, זה מנה ראשונה. מה שאתה אוכל כל שבת, זה בקושי מנה ראשונה. זה בין השיניים. אחר כך אתה צריך לעשות דברים חשובים. אז תעשה סקר שווקים, תקנה משהו טעים, משהו כשר, חלק, כמו שצריך, וזה, כל אלה שנסעו לצפת ולכל מיני מקומות, תקרא אותם בחזרה, שבוע הביתה, שבו כמו בני אדם, לא באיזה כוך או באיזה מערה, אחד לקח צימר במערה, אחד לקח צימר תת-קרקעי, אחד לקח באוויר, אחד לקח מעל הגמל, כל אחד לקח, לא יודע, איזה צימרים, ברמינן, מחלת הצימרים יש להם. רבי יהושע בן שועב, זה היה גם חבר שלו. למה? הם כולם היו תלמידי הרשב"א. הרשב"א, רבנו שלמה בן אדרת, היו לו סיעה של תלמידי חכמים. גדול התלמידים שלו, זה היה הרטב"א. הוא חברו, הרשב"א חברו של הרמב"ן. אז הרטב"א זה גדול התלמידים. ואיתו היה רבי יעקב סקלי ורבי יהושע בן שועב. ועוד, כולם למדו אצלו, כותב רבי יהושע בן שועב, לכן אומר נחמו נחמו עמי, כפול. שבת, אנחנו קוראים לה שבת נחמו. הוא אומר, אין דבר כזה, תחפש בכל השבתות השנה, לא תמצא אף שבת שנקראת על שם ההפטרה, חוץ משתיים. מה הם השתיים? ‫קרונות, מוכר נעליים, מוכר פנסים. ‫איפה הוא? עם הסטנדר. ‫כן, הסטנדר בוכה עליו מיילל. ‫איפה הוא? ‫בין הזמנים, בין הזמנים, כן. ‫בין הזמנים, כן. ‫כן, נו, אז מה זה? איזה שבת? ‫לא שמע, לא שומע כלום. שבת שבת איזה? שבת שנקראת על שם ההפטרה, יש שתיים בשנה, כך כותב רבי יהושע בן שועב. שתי שבתות. חזון, עוד פעם חזרת אותנו שם, חזון? שבת תשובה, שובה ישראל עד אדוני אלוהיך. אז הנה יום כיפור ותשעה באב. אז זה היו ימים טובים כיום הכיפורים וכתו באב. אז שבת תשובה, שבת, על שם הפסוק, שובה ישראל, מי אמר את זה? הושע, הנביא הושע. למה זכה ראובן, ראו, הוא נתן עצה, הרי אנחנו בכינו אתמול על יוסף הצדיק, שהוא בגללו 10 הרוגים, הרוגי מלכות.
לכפר על, על מכירת יוסף. אז מה היה אז? מי נתן עצה למכור אותו? מי? יהודה. לכן, מי הראשון נהרג בעשרה הרוגי מלכות? אתמול קראנו. רבן שמעון בן גמליאל. אז כותב הרמ"א מפנו, כיוון שהוא היה משבט יהודה, הוא בא לכפר על יהודה שהציע למכור אותו, למכור אותו לישמעאלי, להרוג אותו יותר נכון. אחר כך למכור. ומי הציע להשליך אותו אל הבור? ראובן. אז ראובן אמר, אל תשפכו דם. לכו ונשליכנו לאחד הבורות, ואמרנו, חיה רעה חלטו. ואז, בידינו אל תהי בו. אז הוא זרק אותו לתוך הבור. כיוון שנתן עצה הוא, והתורה מעידה, שלא התכוון חלילה להרוג אותו. למען הציל אותו מידם, להשיבו אל אביו. אז הוא היה, מי זה היה? ראובן. מי זה? רבי אליעזר הגדול. לכן, נמנו עליו וברכו חבריו. עכשיו, אנחנו צריכים לכפר על זה. אז אומר רבי יהושע בן שואב, נחמו, נחמו עמי. נחמו פעמיים. למה כפול? אותו הדבר הוא אומר, אחר כך יש לנו הפטרה, אנוכי, אנוכי הוא מנחמכם. פעמיים אנוכי. למה פעמיים אנוכי? אחר כך עוד פסוק בישעיה, עברו עברו בשערים, פנו דרך העם. מכיר את זה? גם כן פעמיים. למה פעמיים? אך יש התעוררי, התעוררי ירושלים, פתחי שביעה בציון. התעוררי, התעוררי. אז מה, למה פעמיים? התעוררי אחד, לא מספיק. הרי הפסוק, כל אות יש לה משמעות. אז למה פעמיים? אחר כך, אורי, אורי, לבשי עוזר ציון. אורי, אורי. למה פעמיים? וכן, אחרי זה יש לנו עוד, סולו, סולו המסינה, סכלו מאבן. מה זה סולו? גם בליל ראש השנה אומרים שם את הפיוט, אחות קטנה, נכון? סולו, סולו, מסינותיה, תחל שנה וברכותיה. למה סולו סולו? הכל כפול. אומר, תדע, אחד כנגד עשרת השבטים שגלו, אז עליהם הוא אומר שיחזרו חזרה. ושתיים, אנחנו שני שבטים. איזה שבטים אנחנו? יפה לך, יהודה ובנימין, שאנחנו כעת בגלות. אז אחד כנגדנו ואחד כנגד עשרת השבטים. עליהם אמר, והיה ביום ההוא יתקע בשופר גדול, ובאו עובדים בארץ אשור, ונידחים בארץ מצרים, והשתחוו לאדוני בהר הקודש בירושלים, פקסטענו לבס, תקטענו לעדה, הניה, הלכו לעזאזל כולם יחד, אמר זה שלהם, הרב שריף, גנבים פושעים, מאיפה באתם? הם באו אלף שנים אחרי החורבן, בכלל לא היו. הנוצרים היו לפניהם, ממח, שמם, ואחד סבק אלדה, אחד אסבח ועד המסע. אתה יודע מה זה? זה בבוקר וזה בערב, הקדוש ברוך הוא ידליק אותם, שיהיה מדורות מיוחדות, יהיה לעתיד לבוא בקרוב. אז אומר, לכן אם תראה מדורה בליל שבת, אל תיבהל. תדע שהקדוש ברוך הוא עושה שעלה, אתה יודע מה זה שעלה בערבית? הדלקה. הדלקה, עושה לי הדלקה גדולה, יגיע עד המרום. כמו ששלח את גבריאל לשרוף בית המקדש, או כך קראנו, הוא בא אש, בית המוקד, לעוונות הרבים, מה קרה לו? שרף לנו בית המקדש. אז כך ישרוף אותם חיים.
כולם, אין נקמות אדוני, אין נקמות תופיע. גדולה הנקמה שניתנה בין שתי אותיות. אל מפה, השם מפה. אין נקמות השם. אז אם כן, בעזרת השם, ינקום מהם כל מה שעשו לנו. זאת אומרת, אחד עשרת השבטים, והשני זה יהודה ובנימין. לכן כפל, נחמו, נחמו. נחם את השבטים, נחם גם אותנו. עוד פירוש הוא מביא מרבי יהושע בן שועב, עליו השלום, תלמיד הרשב"א. פירוש נוסף, שנחם אחד, הוא רוצה שננחם אותו, כי גם הוא בוכה איתנו בגלות. ולא כך כתוב בפסוק, זה לא מדרש, פסוק. אדוני ממרום ישאג, שאוג ישאג על נווהו. אז הוא בוכה, כל לילה הוא בוכה בחצות לילה, ולא רק בחצות. כל משמרה ומשמרה, הגמרא אומרת בברכות, שלוש משמרות טובי הלילה, מחלק את הלילה לשלושה חלקים, שליש, שליש, שליש. בכל משמרה יושב הקדוש ברוך הוא ושואג כארי, ואומר, אוי לי, ששרפתי את ביתי, שחרבתי את ביתי, ושרפתי את החלי, החלי, והגליתי את בניי לבין אומות העולם. אז אנחנו צריכים לנחם אותו, והמלאכים בוכים איתו. מלאכי שלום, מר יבקיון. מיד, נחמו, נחמו. אנחנו מנחם אותו, והוא ינחם אותנו. וכן זה שתי נחמות. וכן סולו, סולו. אורי, אורי. התעוררי, התעוררי. מה עוד היה לנו שם? עברו, עברו. אנוכי, אנוכי ומנחמכם. הכל כפול, כי צריכים לנחם פעמיים, את השניים צריך לנחם. ועל זה אומר שהוא מנחם את ישראל, והוא ינחם אותנו, ואנחנו ננחם אותו. מה ננחם אותו? שנהיה טובים, נחזור בתשובה, והוא יראה אותנו חזרה בבית המקדש, כמה הוא ישמח. איזה שמחה תהיה לו. מה כתוב? ישמח השם במעשיו, עתיד השם ישמח. והגמרא אומרת, איך כתוב שמה? למה רגשו גויים ולאומים יגוריק? זה מדבר על מה? על גוג ומגוג. על זה אמרה הגמרא, קשה תרבות רעה בביתו של אדם יותר ממלחמת גוג ומגוג. תרבות רעה בביתו של אדם, בפרק ג' בתהילים, למנצח, נו, לדוד, לברכו מפני אבשלום בנו. אדוני מה רבו צרי, רבים קמים עליי, רבים אומרים לנפשי אין ישועת אלו, באלוהים סלע. הוא בוכה על אבשלום שמורד בו, אז זה קשה. אבל פרק לפני כן, פרק ב' מה הוא אומר? למה רגשו גויים? למה צרי? למה רגשו גויים? ולאומים יגוריק, התייצבו מלכי ארץ. בואו כולם לכאן, בואו, יש מקום, תפדלו. בין להום אהלן וסהלן, שיבואו לכאן. ואז התייצבו מלכי ארץ, ורוזנים נוסדו יחד על אדוני ועל משיחו. המשיח יבוא, ואז הם המשוגעים יקחו כאלה דפוקים בראש. המשיח הגיע ורוח שפתם בימית רשע, אבל הם לא מאמינים. הם באים להילחם בו ולהילחם בקדוש ברוך הוא. אז התייצבו מלכי ארץ על השם ועל משיחו, ננתקה את מוסרותימו ונשליך ממנו אבותימו. מה הגמרא אומרת? תמשך. יושב בשמיים ישחק. אומרת הגמרא, תחפש בכל התנ״ך, לא תמצא פסוק שהשם שמח, רק שמה. יושב בשמיים יצחק, אדוני ילעג למו. אומר, זה פעם היחידה שהוא עתיד לשמוח ביום שיבוא גוג ומגוג לכאן, והוא יצחק עליהם ויפיל אותם פה
איזה מפלה. שבע שמע משחק אדון אל הגלמו. אף זה דבר אלמו באפו. ובא אחרון אויב אלמו. רבי שמעון בר יוחאי כותב בזוהר שמעולם הוא לא כעס כמו שהוא עתיד לכעוס ביום שגוג ומגוג יבוא לכאן. להגיד החצוף הזה, זה 70 אומות, יבוא לכאן, לארץ ישראל, לירושלים, העיר שלי, וירצה להילחם בי, אני אראה לו כעת. אומר הזוהר, ובכל מלחמה תמיד היה איזה פליט או שניים שלא מתו, שניצלו ברגע האחרון. תראה, בכל דבר, גם באסון המסוקים, לא תקום פעמיים קצרה, אז היה איזה אחד שבדיוק הוא התחלף, הוא היה ככה, הוא לא עלה למסוק, היה איזה אחד או שניים ניצלו. אבל פה כולם ייצלו כמו שצריך. היא אומר, ישמיד אותם השמדה טוטלי. טוויטל אומרים ביידיש. טוויטל. יענו סופי עד גמירה. הבנת? מה יהיה לעתיד? אז תתכונן בבקשה. תכין חליפה הכי יפה שיכולה להיות. חליפה, חליפה. כן. הרמה שהקדוש ברוך הוא צוחק. עכשיו הרמה רק הוא בוכה. מה? מתי הוא בוכה? עכשיו כל לילה הוא בוכה, שלא נבנה בית המקדש. כל משמרה הוא בוכה, יושב ובוכה, שהאוג ישאג על נבהו, שהוא חרב. אבל ביום שיבוא גוג ומגוג לכאן, אז הוא יצחק, יגיד, הם רוצים להילחם בי, רוצים להילחם בי, אני בראתי אותם, אני נותן להם לנשום, אני נותן להם חיים. הרי חסר להם חיטים, חסר להם מזון, עכשיו מספקים להם. אפילו באיראן, התומן שלהם ירד מטה מטה, נטמן באדמה. מה המצב עם איראן? בוא נשאל אותו, הוא יש לו תומנים. לא שווה כבר כלום, נכון? כמה זה ירד? וואו, וואו, וואו. לא נשאר מאומה. אז אם כן, הכל זה. עד כדי כך הם שולחים פיסטוק, כמו עניים, הם שולחים, התברר כעת, לטורקיה, וטורקיה מוכרת לנו. אנחנו אוכלים פיסטוקים, מפרנסים את האיראנים. תבין מה זה, זה צדקה אתה נותן להם. זה לא צדקה, זה אמא, שמם וזכר זכרם, הם והטורקים ביחד. כן. זה עוד כלום, מה שיעשה להם, והשריפות שהיה שיש שם באירופה, מה שהולך שם, והמפולות, וזה, הנה מרקל, תראה זאת. יש את הברזל של אירופה. קטרג'ף, אומרים בערבית. רועדת, היד שלה רועדת. נסכנה. כן. זכור השם לבני אדום, את יום ירושלים, מה הם עשו לנו ולהם. כולם נגדנו, הם אין בהם אמונה, כולם רשעים. אל תרחם עליהם. אז הוא אומר, אם כן, יש לנו עוד פה עוד הרבה דברים לומר. מה יש לנו כאן עוד? אז הוא אומר שזה השכינה, עוד פירוש. גם הקדוש ברוך הוא וגם ישראל צריכים נחמה. מאיפה ראינו? כי כתוב בפסוק, בכל צרתם לא צר. והגמרא אומרת, קרנה לא בו' וכתיב באלף. זאת אומרת, זה גם לא. וגם לא. זאת אומרת, כן, הוא כן, אבל לא כבוד לומר כלפי מעלה שחס ושלום צר לו, עצר לו עלינו. הוא אומר, ואז, וגם, אל תשכח שהגמרא אומרת, גלו למצרים שכינה עמהם, גלו לבבל שכינה עמהם. עכשיו, כל יהודי שגולה, איפה שגולה, השכינה יוצאת איתו. עכשיו אתה רואה בשדה התעופה, יש שורות שורות של אנשים. כמה שורות יש? ספרת? שאלת כתבים.
הוא הלך לספור את זה, משה, הלך לספור, ביום חמישי תשאל אותו. אז זה שמה, עומדים כולם בתור לנסוע לחוץ לארץ. זה כל אחד שיוצא גורם גלות השכינה, שכינה יוצאת איתו, שנאמר, למענכם שולחתי בבלה, בפסוק בחזקאל. אז זה שתי גלויות, לכן אחד צריך לנחם את השכינה, את הקדוש ברוך הוא, אחד לנחם אותנו, את עם ישראל על מה שהיה. אומר אור החיים, תשמע את רבנו חיים מבן עטר, זכותו תגן עלינו. בשם רבי שמעון בר יוחאי, הוא כותב, אומר, תדע שכל זה מה שאמרתי לכם, כל יהודי היוצא מארץ ישראל לחוץ על הארץ, גורם גלות השכינה. אז זה גלות ישראל שיוצא, ושתיים, שגוי נכנס לארץ ישראל, אז יש גלות של ארץ ישראל. אז כל גוי שנכנס לפה, זה צער לקדוש ברוך הוא. ואם הוא נכנס לירושלים, זה עוד יותר גרוע. ואם נכנס להר הבית, זה עוד יותר גרוע. על הר ציון ששואלים מלך ובו. זהו. לכן אמר, נחמו נחמו עמי, יאמר אלוהיכם. ועוד אמר, דברו על לב ירושלים וקראו אליה. למי הוא אומר, דברו על לב ירושלים? ומה זה עוד פעם, וקראו אליה? אלא לב ירושלים יש ידוע שיש ארץ ישראל העליונה ויש ארץ ישראל התחתונה. נכון? יש דבר כזה? מאיפה הראיה? אתה אומר לי כן. נו. נו. או, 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 בראבו אלכס, זה היקטי. את הלך לפני אדוני בארצות החיים. מקשה הגמרא, דוד המלך ביקש את הלך לפני השם בארצות החיים, וכי האדם יכול ללכת בשתי ארצות, אלא אמר דוד, יהי רצון מלפניך, שאני לא אצא מארץ ישראל לחוץ על הארץ. למה? מה היה אז? אבשלום רדף אחריו. אז הוא ברח. מה אמרו לו? אמרו לו, דוד, תצא מארץ ישראל ותלך לעבר הירדן, ואז אבשלום לא יוכל לתפוס אותך שם. כי שם זו ממשלה אחרת, לא ייתנו לו להיכנס. אז הוא אמר להם, שאמרו לי ואמור לי, לך עבוד אלוהים אחרים. שאלו אותו דוד, מי אמר לך לעבוד אלוהים אחרים? אמר להם, כן, שכל היוצא מארץ ישראל לחוץ על הארץ, כאילו עובד עבודה זרה. והגמרא ממשיכה שם במסכת עבודה זרה, שכן, היושב בחוץ על הארץ דומה למי שאין לו אלוה, והיושב בארץ ישראל דומה למי שיש לו אלוה. אז אם כן, הוא יוצא לחוץ, למה נקרא אין לו אלוה? כיוון ששם הוא מתפלל, התפילה לאן עולה? דרך השר של אותה ממשלה. הוא נוסע לשוויץ, נכון? נוסע לגרמניה, נוסע לצרפת, אז שמה הוא מתפלל מנחה, מייריב, מייריב, ושחרית, ובכלל זמנים אחרים. אז שמה התפילה לאן עולה דרך מי? דרך השר של אותה מדינה. אז נקרא כאילו הוא מתפלל אליו. למה? הוא לוקח את התפילה, כי שמה אין כניסה לשמיים. הכניסה לשמיים זה פה. ויאמר מה נורא המקום הזה, אין זה, אין זה, תזכור, אין זה, כי אם בית אלוהים, וזה שער השמיים. אז שמה מה הולך? אומר רבי אברהם אזולאי, יש מסדרון שמגרמניה עולה לארץ ישראל, מטורקיה לארץ ישראל, וכן הלאה, מאומן לארץ ישראל, אז דרך המסדרון. יושב על המסדרון שמה, השר של קייב, והוא לוקח מס, אז נקרא שאתה מתפלל לשר של קייב, נקרא שאתה חס ושלום מתפלל לשר של צרפת, ככותב רבי אברהם אזולאי, אני לא אמרתי את זה, אל תאשימו אותי. אז אם כן, זה דברי הזוהר. לכן הגמרא אומרת, דומה למי שאין לו אלוה.
אז התפילה עולה דרך המסר של אותו. אז אם כן, יש ארץ ישראל העליונה בארצות החיים. אמר הקדוש ברוך הוא לדוד, וכי האדם יכול ללכת בשתי ארצות, אלא אמר היא רצון מלפניך שלא יצא מארץ ישראל, ויקרא לי כאילו אני נמצא בארץ ישראל העליונה, שכל מי שיושב פה הוא בארץ ישראל העליונה. זה ארץ ישראל, ואותו הדבר יש ירושלים העליונה ויש ירושלים התחתונה. אותו הדבר יש בית המקדש העליון ויש בית המקדש התחתון. אז אם כן, לכן אמר דברו על לב ירושלים, אומר המדרש, זו ירושלים של מעלה. וקראו אליה, אז ירושלים של מטה. למה היא פה? כי לקחה מאת אדוני כפליים בכל חטאותיה. הם נכנסו פה לירושלים, טימאו אותה, ויבלעוה לגיונים, ויטמאוה. והרגו בזדון חסידי עליון. מה עשו פה בארץ בירושלים, ועדיין ידם נטויה. יש למעלה מ-300 כנסיות פה. למעלה מ-500, יש כבר יותר היום, 1,500 מסגדים בירושלים לבד. אז תאר לך כמה בתי עבודה זרה יש שלהם פה, וזה מצייר את הקדוש ברוך הוא, וזה העבונות שלנו. כל בגללנו, זה העבונות שלנו. אז אומר לעתיד לבוא, מה יהיה? לאחוז בכנפות הארץ וינערו רשעים ממנה. איך אמרה הגמרא? כאדם האוחז תליתו שנפלה באפר ומנערה, ואז כל האפר והכל יורד לאוקיינוס ההודי. יאללה, הודו, תאכלו. תאכלו, יאללה, הם אוכלים בני אדם שם, קניבלים יש. יש באזור שם. כן, מה רצית? מה היום? שאלה, אני מקווה שהיא לא מטריסה, שאלה. לגבי העניין שמתפלגים בחול, שהתפילה עוברת דרך השר של ארצות הברית. כן. אז מה נאמר על רבי מלובביץ' הייתו? מה, אני לא ידעתי. מה נאמר? על רבי מלובביץ' שהיה שנים. מה אכפת לך אתה, מה שנאמר? מה אתה יודע? מה אתה יודע שאני לא יודע? וכי רק הוא היה, כמה גדולי ישראל היו כל הדורות. מה קרה לך? אתה פה, נמצא פה, אתה באת מהירח. תיקח את הגמרא, כל חכמי התלמוד, היו אנוסים. הרמב״ם היה במצרים, כולם היו, אז מה נעשה? היו בגלות. אז היו בגלות. הם היו בגלות, כן. תפסת רק אחד ועשית אותו כל יכול. זה לא ככה. לא. לא, אתה לא צודק. היו הרבה צדיקים, הרבה קדושים, זה כתוצאה מהגלות. בגלל הגלות הם היו שם. אני שמתי את הכוס פה, שלא בטעות, אשפוך אותו עליך. כן. אז אומר, דברו על ירושלים, ירושלים העליונה, וקראו אליה אז ירושלים התחתונה. ואז למה? כי מלאה צבאה, כי נרצה עבונה, כי לקחה מיד השם כפליים. למה כפליים? אומר רבנו בחי, ירושלים, השם לא מסתדר. אתה אומר רעננה, רעננים, אתה אומר צפת, צפתים, חברון, חברונים, אתה אומר איפה אתה גר? בטבריה, טבריאנים, זה אנשי טבריה. לא קוראים לה בלשון רבים. אז למה ירושלים רבים? אוזן, אוזניים. ככה אומר רבנו בחי, זה המילים שלו. הוא אומר, יד, ידיים, רגל, רגליים. מה זה, למה זה לשון רבים? אלא לומר לך שזאת שונה מכל הערי העולם, שכאן... אני שואל, למה אתה פה? תלך לשם אתה. הרי אתה אומר שם, נו, הוא צוחק. אז אתה באת להפריע לי, לעצבן אותי גם. למחרת תשעה באב, מותר. בראבו עליק. מחול לך. אז שמעת? לא, אל תדאג, לא אשפוך עליך מים.
אז בקיצור, אז זה העניין שעכשיו, עכשיו ירושלים היא לשון רבים, אומר רבנו בהי, לכן היא ירושלים העליונה, ירושלים התחתונה. ויש לנו ראיה, התשבץ, גאון הגאונים היה, תלמידו שבערם מרוטנבורג, שם יקום דמו. מה עשו הגויים הגרמנים, ממה שמה, מה עשו ליהודים, מה עשו, לפני 700 שנה. אז התשבץ היה לו תלמיד שיום אחד החליט לעלות לארץ ישראל, הוא סיים את הלימודים אצל התשבץ. אז הוא שלח לו, האם אני יכול לעלות לארץ ישראל, ואם אני אעלה, מה הרב מציע לי לעשות שם? זאת אומרת, איזה דבר שאני אזכה לאורות של ארץ ישראל. ענה לו התשבץ, תשמע איזה תשובה, חבל שאין לי אותה פה, הייתי קורא לך, מזעזע. הוא אומר לו, תדע שאם פה היית, איפה פה, בגרמניה, היית מתפלל ומכוון בתפילה, שמה שאתה בירושלים אתה צריך לכוון בכל אות ואות, ואתה צריך להיזהר בכל תנועה ותנועה, ואתה להיזהר בכל מצווה ומצווה, ועוד יותר בכל עמת ופגם כלשהו. למה? והוא מתעמק שם בהמשך. זה אחרי שהוא מזהיר אותו, מזהיר אותו, הוא כתב לו את הנימוקים. הוא אומר, הנימוק הוא שאתה יושב מחוץ לארץ, אז אתה יושב במקומות נידחים. זה כמו אדם נמצא בתוך כפר נידח שבמדינה וחטא למלך, אז החטא שלו לא כל כך גדול, לא מתפרסם, לא כל כך פוגם, לא כל כך פוגע. וכן אם הוא נמצא באיזה מדינה זרה, אז החטא שלו, נו. אבל אדם שנמצא בתוך ארץ ישראל, שנאמר עליה, תמיד עיני השם אלוהיך בא, מראשית השנה ועד אחרית שנה. ומה, כמה שבחים יש עליה? עוד שבת, אנחנו נקרא את זה פרשת עקב. ארץ, נחלי מים, ענות ותומות עושים בבקעה ובהר, ארץ חיטה וסעורה, גפן תאנה ורימון, ארץ זית שמן ודבש, ועוד ועוד ועוד. אומר, זו ארץ שהקדוש ברוך הוא מתהלך בתוכה ונמצא בה. אז זה נקרא פלטרין של מלך. אנחנו נמצאים בתוך הארמון של הקדוש ברוך הוא. אומר, ותאר לך שאדם נמצא בתוך ארמון המלך וחוטא למלך. כמה חטאו גדול, כמה אבון שלו נורא. וכך כותב התשבץ. אומר, אז תיזהר לך, אתה עולה לארץ ישראל, תקדש את עצמך, תכין את עצמך, תתכונן. ותיזהר על כל אות ואות, על כל תנועה ותנועה, על כל קוץ וקוץ, כי כל דבר יכול לפגום. על זה כתב הרמ"ק, אומר, לאור זה מובן, למה סביב ארץ ישראל יש מים? אז עכשיו כולם נסעו למים, אלא הלכו לים, שיחזרו רק בשלום, שלא נשמע חלילה איזה בשורות. אחר כך למעלה יש לך את הבניאס. יותר למטה את הירדן, יותר למטה את הכנרת, יותר למטה הירדן ממשיך, נכון? אחרי זה יש את ים המלח, שהם ייבשו אותו. אבל יש עד הסוף אל עריש. אז ארץ ישראל מוקפת שבעה ימים, ככה הגמרא אומר, שבעה ימים ונהרות. למה? לומר לך שמי שבא מחוץ לארץ, הוא יש בו טומאה, מי שבא מחוץ לארץ. אז הוא לא יכול להיכנס לארץ ישראל עד שיטבול קודם במים ויטהר את עצמו ויהיה ראוי להיכנס לארץ ישראל. אז אם כן יוצא איפה שהארץ הזאת שייכת הקדוש ברוך הוא, וכעת מעוונות הרבים גויים נמצאים בתוכה וגורמים לו צער, ועל זה אנחנו מבקשים ממנו
שנעלה לארץ ישראל ונשב בה ונתעלה בה. גם אנחנו שיושבים פה, איך אומרים רחמנו יוליכנו, מהרה קוממיות לארצנו. אז יש מי שהגיע, יאמר בארצנו, פוסקים חלקו עליו. אמרו לא, אנחנו לא נשנה. גם אנחנו שיושבים בארץ ישראל, אנחנו צריכים להתעלות, יוליכנו קוממיות לארצנו, שנעלה יותר ונעלה, נתעלה ונעבוד את השם, ואז הכל יבוא על מקומו בשלום ונמחלים עוונותיו. ולכן אמרו בגמרא, כל המעלך 400 חדשות בארץ ישראל, נמחלים לו כל עוונותיו. וואי, רבנו הריש, זה פירוש ארוך מאוד על פי הסוף. מה זה 400 חדשות בארץ ישראל? פשט זה פשט. הולך 400 חדשות שאף פעם לא היית שם, אז נמחלים לך עוונותיך. גם אם הולכת? זה, ראיתי שיש מי ששאל את השאלה הזאת. יש בזה צדדים לכאן ולכאן ברכב, צדדים לכאן ולכאן. אבל יותר טוב שירד, ילך ברגל מעט. לפחות שילך, יתאם. איך זה ללכת 400 חדשות בארץ ישראל. אז מכאן למדנו כמה מעלה שאלה גדולה. כן, כותב הרב יוסף אומץ יוספה, זה מה שאמרתי לכם, שזה כתוב, יש כאן הפטרה אחת, זה הפטרת נחמו, על שם ההפטרה, שבת נחמו, והפטרה השנייה זה שבת תשובה. לומר לך שזה דומה לזה, יש בהם מחילת עוונות בשניהם. עכשיו, יש עוד ביאור, שגם כתבו המפרשים, כתיבה וחתימה טובה, כמה גימטריה, יש לך מחשב, תעשה שם. כתיבה וחתימה טובה, תת כפה. כן, תת כפה. מה זה? בא לרמוז לך שזה גימטריה, כתיבה וחתימה טובה, תת תף 800, 929. 929 יוצא 15 באב. שמ-15 באב אנחנו מתחילים להיכתב ולהיחתם לחיים טובים לשנה הבאה בעזרת השם. אומר ולכן התפילה היא עולה, יש שם הארת שנה חדשה בתפילה הזאת שאנחנו מתפללים. למה? כי יום המשפט מתקרב, אז זה התפילה בתשעה באב, לכן אמרנו שם בהפטרה בשבת שעברה, רחצו יזכו. צריכים להתחיל לרחוץ את הנשמה ולזכך אותה. הסירו רוע מעללכם נגד עיניכם, הנביא צועק. לכן מעכשיו צריך להתחיל להתכונן, לשוב בתשובה שלמה, כדי שנבוא לאלול נקיים, צחים ובריאים, כמו שצריך, כי הדמעות הוא מחל לנו ביום תשעה באב על ידי הדמעות, ועכשיו ינחם אותנו על ידי שמחה שהוא מחל לנו על העוונות. עוד דבר יש לנו החודש הזה גם בחי באב וערב, ליל יוטט, זה יוצא שבוע הבא. משומרים בליל 20 במנחם אב, עושים מטרה. למה? שיש 40 יום לפני ראש השנה, עושים מטרה. תכף נראה למה, מה הטעם. ועוד פעם, פעם שנייה עושים, בקף ח' לחודש אלול. מטרה, שזה 40 יום קודם יום הכיפורים. מפני שמי שהוציא מפיו איזה דבר נדר או שבועה, או דבר לא ראוי, מילה לא טובה מוציא מפיו, מנדים אותו שמה, ותפילתו לא נשמעת 40 יום.
אז מה יהיה? אנחנו נבוא בראש השנה חלילה וחס, לכן אנחנו עושים הפטרה. מה שאלת? לא, אמרתי תפילה, 40 יום לפני כיפור יוצא תבחית מנחם אב. לא אלול. אלולה נשאר, יש לנו כמה ימים. בסדר, טוב. ברוך תהיה. בסדר. עכשיו אומר, מה העניין? מאיפה המקור של הדבר? אז קודם כל, למה יש לנו שבע דנחמתה? נבאר קודם את זה, אחר כך נעבור, תזכרו, למה צריך 40 יום? ההפטרה שנקרא שבת, נחמו נחמו עמי, אומר אלוהיכם. הקדוש ברוך הוא שלח את המלאכים ואמר להם, לכו לישראל ותלחמו אותם. מה הם ענו לו בהפטרה הבאה, הפטרת עקב? מה כתוב שם בהפטרת עקב? זוכר? ותאמר ציון עזבני אדוני, ואדוני שכחני. אז לא קיבלו נחמה. למה לא קיבלו נחמה? הם אמרו, מה? הוא גירש אותנו מירושלים, והחריב לנו בית המקדש, ופיזר אותנו בין האומות. ועכשיו הוא רוצה שאנחנו נחזור. שהוא יחזיר אותנו. אנחנו מפחדים, אם הנביאים יחזירו אותנו, עוד פעם יחרב. לא רוצים שיחרב. אז ותאמר ציון, עזבני השם. חזרו אליו, אמר להם, מה אמרו לכם? הוא יודע. אבל הוא רצה לשמוע. אמרו לו שהוא רוצה, הם אומרים שאתה לא, לא אתה מנחם אותם, אנחנו בשמך מדברים. עזר אמר להם, אז מה הם אמרו לו? ותאמר ציון, אחרי זה יש הפטרה הבאה, אחרי עקב מה בא? הפטרת ראה. ראה אומר שמה, ותאמר ציון, עזבני אדוני, ואדוני שכחני. עזבני השם. אז הם אומרים לו, ענייה סוערה, לא סליחה. אז ותאמר ציון זה הפטרת עקב. הפטרת ראה, איך אמרנו? ענייה, סוערה, לא נוחמה. אז חוזרים הנביאים ואומרים לו, ישראל לא קיבלו נחמה. לא רוצים להתנחם. מיד ההפטרה שאחריה איזה פרשת שופטים. חזר בפרשת שופטים ואומר להם, אנוכי, אנוכי ומנחמכם. הנה פעמיים אנוכי. אני בעצמי בא ואני בעצמי מנחם אתכם. אז בבקשה, תבואו איתי לירושלים. אז הם אומרים בסדר, שהוא קודם יבנה את ירושלים, שהוא יבנה אותה, איך הוא יבנה אותה? גמרא בבבא בתרא, מה היא אומרת? איך הוא בונה? נו, נו, איך הוא בונה? נו, מה, אבל מה, כמה ירושלים, כמה מקומות יש? הוא עושה לי בידיים, אני לא הבנתי כלום. שלוש קומות. מה שלוש קומות? זה הכל? מי סעדק. בראשון לציון אני אקח אותך, יש בניין של 40 קומות. ברמת גן 48. מה? כמה קילומטרים? 12 קילומטר. וכמה מגדלים כאלה? 3,000,000, לא 3,500. אם זה היה כעת בדולר, אם היית מדבר ככה, בושה וחרפה. 3,000 מגדלים, כל מגדל גובהו כמה? 12 קילומטרים. כן? 12 קילומטר. לא הולך פה לפי רגל. כן, איך נעלה? מסכן. כמה אתה מסכן, איך תעלה? אחרי זה, אז הקדוש ברוך הוא בעצמו בונה את ירושלים שנאמר, בונה ירושלים אדוני, נדחי ישראל יכנס. ואנחנו חותמים בברכה,
ברוך אתה השם בונה ירושלים. צריך שהוא יבנה, הוא בעצמו בונה את ירושלים. כן? עכשיו, אז הוא בונה. מיד, מה בא אחר כך? איפה היינו? באיזה הפטרה? אנוכי אנוכי ומלחמכם. אחריה יבוא פרשת... נו? כי תצא? כן? אתה יוצא? כי תצא. כי תצא, ההפטרה שמה, רוני הקרא לו ילדה, פצחי רינה וצהלי, זה ירושלים, שהיא לא ילדה, ובעוונות הרבים, היא שוממה עכשיו, עכשיו היא תיבנה מחדש, הנה אנוכי מרבית בפוך אבנייך, וסתיך בספירים, אחר כך, בהפטרה שאחריה, כי תבוא, מה מתחיל? קומי אורי, כי בא אורך, לא אורי, אורי, כי בא אורך, וכבוד אדוני עלייך זרח, כי הנה החושך יחסי ארץ, גרמניה חושך, צרפת חושך, אמריקה מסכנים, וואי וואי וואי, מה הולך שמה ובהודו, ובטיבט, ובשנחאי, ובכל המקומות שם בפיליפינים. אז, וכבוד אדוני עלייך זרח. קומי אורי. אחר כך מה קורה? אנחנו חוזרים עם הקדוש ברוך הוא ביחד בירושלים. הפטרת ניצבים. מה ההפטרה? וואי וואי, איך שכחתם את זה? זה הפטרה שמפטירים שהיה חתן, פעם שחתן היה חתן, היו קוראים לו ספר תורה מיוחד, ואברהם זקן. ספר תורה מיוחד היה עולה מפטיר, וההפטרה הייתה שונה. איזה הפטרה? סוס אסיס באדוני תגל נפשי באלוהי, כלבישני בגדי ישע, מעיל צדקה יעטני. כחתן יכהן פאר, וכלה, לא וככלה, וכלה, תדקדק, תלמד דקדוק, ושמע וואו, בשורוק, כן, וכלה, תעדה חיליה. אז מה כתוב שם? עכשיו נחזור, איך ה-40 יום האלה, מאיפה באו? זוהר הקדוש פרשת פקודי, תזכור, תרשום דף רמז, תזכור רמז. דף רמז, אומר הזוהר, יש 7 רקעים למעלה. בהיכל השלישי, זה שביע, רקיע השלישי, יש בו 4 פתחים. בצד דרום יש שם מלאך, אסור להזכיר את שמו, אבל שם גוזרים חיים וחס ושלום. מי כן, מי לא. אז כל אלה שחולים, נגזר עליהם שם, אם הוא חולה וחי, נגזר עליו לחיות, הוא בריא ויוצא בריא ושלם. וההוא לא עליכם. שם גוזרים חיים. אחר כך, בהיכל הזה, שם בצד מערב, יש שם מלאך ששמו פדי. פדי, אסור, לא אמרתי את שמו המלא. זה הוא פודה את האדם שם מקבל פדיון, שאדם נותן צדקה והוא חולה ונותן צדקה או נותנים צדקה בעבורו, פודים אותו ואז הוא מתרפא, שם מרפאים את החולים, מרפאה יש, הבינו אותה? שם, ואז הוא אומר, שם יש 4, הוא פודה אותו מ4 מזיקים, איזה מזיקים? שכל לילה מתעוררים, ואנחנו מחפר אבון, ולא ישחית, ירבה להשיב אפו, ולא יהיה כל חמתו, משחית אף אבון חמה. אז אלה מתעוררים, הוא מציל אותנו ואת החולה מ4. עכשיו, וכן יש שם כל פתח, יש לו 10 מלאכים, ומפקד עליהם, ביחד הם 40 מלאכים. וכל אחד שולט ב-40 יום,
שהתפילה חס ושלום של המנודה לא מתקבלת. ואז 40 יום, ועל זה משה רבנו התפלל 40 יום ו-40 לילה בהר עלינו. אז הוא אומר, במרכז יש 40 מלאכים, והם המלאכים, אם אדם הוציא איזה מילה לא טובה מפיו, מנדים אותו, ו-40 יום תפילתו לא נשמע. ולכן 40 יום קודם ראש השנה, ועוד פעם 40 יום קודם יום הכיפורים, עושים מטרה כדי להתיר לנו הכל, כולם מותרים לכם, מותרים לכם, ושנה טובה לנו ולכם, ולכל ישראל נזכה לביאת הגואל בקרוב, ונראה בנחמה ציון בירושלים, עם כל הצדיקים בקרוב, יראו עינינו וישמח ליבנו.